שלום לכולם, כאן אבי מטיפים למשתמשי אפל, ובווידאו הזה אני אדבר על שלוש פיצ'רים חדשים שאפל הוסיפה בספארי, הדפדפן המובנה של iOS. לפני שנתחיל, עם כמה שאני שמח לענות לשאלות, אני ממליץ לכם להיכנס לקבוצת התמיכה שלנו בפייסבוק, תמיכה למשתמשי אפל. הקבוצה עוד רגע מגיעה ל-20,000 משתמשים בדיוק כמוכם, ששואלים שאלות ועוזרים למשתמשים אחרים. אני אצרף לינק בתיאור הווידאו. אז בואו נתחיל. אז הפיצ'ר הראשון והעיקרי הוא דוח פרטיות שחוסם ומציג את כלי המעקב מכל האתרים שאתם נכנסים אליהם. לדוגמה, אם אני נמצא באתר כלשהו, למשל כאן אני באינסטגרם, ואלחץ על האייקון בשורת הכתובות, בתפריט שיופיע נלחץ על דוח פרטיות. בחלון הזה ספארי מציג איזה כלי מעקב הוא חסם וכמובן מאיזה אתרים הם הגיעו. לדוגמה, אם אני נלחץ על אינסטגרם, תראו שכמובן פייסבוק נמצא שם ככלי מעקב, הרי איך לא? או לדוגמה, אתר מוכר כמו ספורט 5 משתמש בעשרות כלי מעקב שונים. אז אם רציתם סיבה טובה למה להשתמש בספארי בתור הדפדפן שלכם באייפון, הנה. הפיצ'ר השני הוא תרגום אתרים מובנה בספארי. אפל הוסיפה כלי תרגום מובנה בספארי. אמנם כרגע זה לא תומך בעברית, אבל זה מעולה במצבים שאתם צריכים לתרגם אתרים לאנגלית. אם ניכנס לאתר שספארי מסוגל לתרגם, שימו לב לאייקון התרגום במעלה המסך. אם נלחץ על אייקון בשורת הכתובות, ובתפריט שיפתח נלחץ על תרגם לאנגלית, בתוך שניות ספארי יתרגם את הטקסט לאנגלית. מעולה. הפיצ'ר השלישי הוא ניטור סיסמאות. ביחד עם צור המפתחות שלכם בענן, ספארי מנטר סיסמאות ומבצע בדיקות באופן מאובטח, כדי לוודא שהסיסמאות השמורות שלכם לא נחשפו לאירועים של הדלפת נתונים. זאת אומרת, אם אתם נכנסים להגדרות סיסמאות, האייפון יציג לכם את הסיסמאות השמורות במכשיר, וימליץ לכם איזה מהם נחשפו לדליפת נתונים בעבר, והאם כדאי להחליף סיסמה. זה מצוין לפרטיות. וזהו, מישהו מכם ניסה להשתמש בספארי? אישית אני על ספארי כל הזמן וזה דפדפן מצוין. יש לכם שאלות? אני אשמח לקרוא בתגובות. אז עד הווידאו הבא.